ליבו את כל הריבאונדים שואב. כל הריבאונדים זה כבר שלושה. קייסי פרייטר, אמרנו אם הוא מתחמם. אבל ג'וש ניבו עושה את זה יפה. פרייטר, קבל את הכדור מול קריימר. הטיה אחת, הטיה שנייה, מרים את השלשה. מדויק! הפועל אילת מתפוצצת עכשיו מחוץ לקשת, זו שלשה שישית. פועל אילת. פרייטר. יכול פתאום להרים עוד אחת, זה בדיוק מה שהוא עושה, למה לא? למה לא? פרייטר אומר, תנו לי. תנו לי, אני לבד. פייד אווי, אני שם את השתיים, בקלות, לא מזיז לי כלום. איזה רבע התקפי אדיר של הקבוצה של יונתן אלון, בצד השני, קייסי פרייטר מניח. יש פה פסק זמן או יש פה עבירה? מה יש פה? רגלנד, קרוס אובר, פרייטר, לשלשה. הכל נכנס לכולם במשחק הזה. הולך ימינה, מעדיף את פרייטר לעוד אחת? קצר, הריבאונד אבל של קייסי וגם הנקודות. קייסי פרייטר. חבר'ה בתחילת יוצאים קדימה, ירושלים יודעת שאין להם עבירות לתת. פרייטר, ננסה לנצל את זה כדי לחדור. שם את השתיים. לקו הולך, קייסי פרייטר מתחיל להתחמם, הוא יודע. 25 נקודות קייסי פרייטר. 4 מ-7 מחוץ לקשת. 4 מ-10. לשתיים.